מעבד הנתונים מקליטת החיישנים, מעסיקה מסקנות הניתנות כמו פקודות, ממריץ את האיברים שנשחקים עם השנים, משפר הביצועים לפי דרישת הצרכנים. המכונה לא עוצרת, לא מחכה, לא שואלת, המחשבה מתהפכת, לא מרפה, לא עוזבת, המוכנה מסתובבת, מעצמה לא עוצרת, אנרגיה נותנת בצורה מסחררת, עוברים בין תדרים, מתקדמים בצעדים, משנים את האורות, מתחשמלים מהבנות, קצר מעגלים, נשרפים פה אפיוזים, נשארנו בחיים אז נודה לאלוקים. עוד שנייה פה עוברת, מעצמה מתקדמת, ממה היא נוצרת, בשביל מה היא עוברת, זאת עובדה היא אומרת, העבר רק דורשת אישה